רק עם ארנבים יש לו בעיה קטנה. איתמר לא מוכן להביט בספר שיש בו אפילו תמונה של ארנב. וכשהוא מטייל עם אמא ואבא לגן החיות והם מגיעים לכלוב של הארנבים, הוא שם ידיים על העיניים כדי לא לראות ולא לפחד. תתארו לכם, הוא אפילו לא יודע איך ארנב נראה. ולפני שהוא הולך עם אבא או אמא להצגה, הוא תמיד שואל אם בהצגה משתתף במקרה ארנב. ואם יש במקרה ארנב בהצגה, איתמר לא ילך לראות אותה. איתמר חושב ככה, ארנב זאת חיה מסוכנת מאוד, חיה שטורפת ילדים. איתמר חושב גם מחשבה כזאת, ארנב זה חיה גדולה כמו פיל, כולה מלאה שיניים, אפילו בזנב. ואי אפשר להסביר לו שהוא טועה, הוא פשוט לא מוכן לשמוע. אבל יום אחד קרה דבר מעניין.